שלום, אנשים, הנה המצלמה שלי. מה שלומכם, אנשים? אני נועם, יוסי, שלום, מה שלומך? היי, נועם? כן. זה טיפה מתוסרט, כי חשבתי זה קודם וזה מצחיק. אנחנו מתחילים את התוכנית בדיוק בזמן הכי טוב בשבילי. למה זה הזמן הכי טוב בשבילך, יוסי? בדיוק עשיתי קאקי. אז זה היה לפני איזה 25 דקות. איי, איזה תסרות בעייתי. מה 25 דקות? עשית בעבודה לפני איזה שעתיים. לא, לא, עשיתי קאקי בבית. לפני, שכתבתי לך שהמחשב שלי לא עושה בוט. אז קצת לפני זה עשיתי קאקי. ככה אתה באמת רוצה להתחיל את התוכנית? אחרי שדיברנו הרגע על זה שאנשים מפסיקים לצפות בדקה אחרי שהיא מתחילה. כסף שבגלל זה אנשים יראו יותר, אתה תראה תגובות שכותבות. יוסי דיבר קצת על קאקי בהתחלה, הייתי חייב לשמוע את המשך. אוקיי, בסדר. אז לכל האנשים האחרים שרוצים להמשיך איתנו עד לשלב הבא בתוכנית. עד לקאקי הבא של יוסי. עד לקאקי הבא של יוסי. זהו תוכנית... וואי, איך קוראים לה? אין לי שם של מושג. לא משנה. תוכנית על דברים. באיור אני מרגיש בבית. באיור אני מרגיש בבית. היום אנחנו נדבר א' על בליזקון. בליזקון. בתוך בליזקון היה WCS, אחלה. יהיה פאץ' 2.1 שזה דבר לדברים מגניבים. היה Heroes of the Storm, מעניין. היה Hearthstone, שיוסי בטח יש לך מה להגיד על זה. וקלפי WCS. ובלי קשר לבליזקון יש Balance Update שיצא. וסוף שבוע הזה היא Home Story Cup. נדבר על כל זה, ועוד שטויות אחרות שפשוט עולות משתכנן מראש, כמו שאתה אומר. עוד זה שהמחשב שלי מת. כן. והמצב של בבילון. נכון. אני רוצה להתחיל, אבל עם בקשה, אנשים, אני יודע שאתם צופים עכשיו בסטרים, אני מת עליכם. אחרי זה, כשאתם גורם לצפות בסטרים, ואני הולך ומפרסם את ה-VOD באיזשהו מקום, אז תגיבו מה צריך את השם של התוכנית, אוקיי? כי אתם כותבים את זה בסטרים, והסטרים צ'אט הוא אחלה מקום בשביל לדבר בזמן מת, אבל אחרי זה אנחנו לא קוראים. אבל באופן כללי, תקשיבו, אני לא רואה סטרים צ'אט, אנחנו כן רוצים לעשות אינטראקציה צופים בסוף. כן. אז תכתבו שאלות, שאלות לכם, נסתכל בסוף, ניתן את זה 5 דקות. כן. הסקייפ עכשיו העלה משהו על הפנים שלך שם. לא יודע מה קרה פה. קונקשן סלואו גם כן. קונקשן סלואו. מה הם מבינים? לא משנה. יהיה בסדר. טוב, אז ככה. תקשיב. היה בלי זמן סוף שבוע הזה. רגע, שני. יש לי עד צבעוני של... כאילו כל מיני דברים ש... הבנתי. כי פעם קודם הייתי צריך לשחק עם... כזה לעשות עם הבתים עם העד, שיממתי את הצופים, אז... בזמן שאני משם את הצופים, הפעם יהיה לך עד רציני יותר. קנו לי את זה. בואו נמשיך. אז היה בליזקון. תקשיב, היה בליזקון. נכון. אני צפיתי באחוז גדול מאוד במשחקים, כאילו. היית גם בביתי. הייתי בביתך. את היום הראשון. נכון. אבל לא, אני פשוט רוצה להגיד שלדעתי זה היה בין הטורנירי סטארקראפט המופקים הכי טוב שאי פעם צפיתי בהם. הזיכרון שלי לא טוב, אבל אני לא זוכר הרבה שמתקרבים לרמה הזאת מבחינת הפקת שידור טורניר. מסכים. לא היה זמנים מתים. אבל... היה לך פאנלים חיים עם אנשים שכאילו מדברים מלא הוסטים ברמה הנכונה. עכשיו אני אעשה את הצד השני של הפודקאסט שבו אני מחרבן על מה שאתה אומר, לא? יאללה. מה שכאילו, כן, זה היה אחד בהפקה הכי גבוהה. מצד שני ראינו דרימקים שעשו דברים מאוד דומים והם פשוט היו דרימקים. לא היו על 250 אלף דולר פרסה. אוקיי. ומצד שלישי, אם אתה עדיין משווה את זה לרמת תוכן של WCS של LOL, או דברים של דוטה 2 הממש גדולים, אנחנו עדיין לא, אנחנו עדיין כמעט שם. כמעט. אתה צפית בזה, ואתה אמרת, שמע נועם, זה כמעט כמו עדי אינטרנשנל, בזמן שצפית בזה לייב. קיבלנו שנינו מייל. לא, אני סגרתי את המייל שלי, אני לא מקבל את המייל. אז אני קיבלתי מייל אחר. לא רוצה יותר לקבל מיילים. לא מקבל מיילים בלייב. אה, אוקיי. טוב, סורי, מה איפה נינו? שאלת אותי שאלה כלשהי. אתה ראית את The International, זה הטורניר של דוטה, למי שלא מכיר, טורניר על 1.6 מיליון דולר פלוס, שזה גדל רק, כאילו זה הבסיס של זה. ואז אנשים יכולים לתרום כסף, ואז זה גדל. אתה ראית את WCS ואמרת, בונה נועם, זה כמעט שם. כאילו, אני לא מוצא פה בעיות בהפקה, זה ברמה הכי גבוהה שיש, וסבבה לי. אז תגיד שזה היה הכי טוב שיש, יוסי, תגיד. אבל זה לא נכון. הכי טוב שיש בסטארקראפט? בסטארקראפט כן, אבל זה לא מספיק טוב.
תראה, הדברים החיוביים לדעתי, זה שהיה להם קודם כל את ההוסט, שהתפקיד שלו זה להלהיב את הקהל, וזה היה רדאי. היה להם בן אדם אחר לגמרי שהוא היה הוסט של השידור, שזה היה למעשה די-ג'יי וויט. הוא היה יותר ספציפית ההוסט של האנליסט דסק, אבל הוא לא תקשר עם הקהל, זה מה שחשוב לי. חשוב מאוד להבין כמה זה חשוב שיש קהל בבית ויש קהל באולם, ואני... והרבה טורנירים לא מבינים את ההבדל בין שני הדברים האלה. והיה אנליסט דסק עם אנשים מצחיקים ומששים כמו אין קונטרול ודיי ניין, שהם תמיד מצוינים. טוד היה גרוע, כאילו באמת אין שום מקום לטוד במקומות כאלה. אני אגיד לך את זה לשם צריך, בוא נדבר על מי צריך להיות במקום טוד. QXC? גם לא, גם לא. QXC הוא לא רהוט והוא נתקע בדיבור שלו. קוקוס רד. רד. כן. לא, הוא רוצה להצטרף גם כן, יש לו דברים חשובים להגיד. שמע, אידרה, לא ראינו אותו מאז הטורניר הזה שהוא עשה יומיים אחרי שהוא החליט שהוא משדר דברים. אני לא יודע איך הוא היום. חכה ונראה, שיעשה עוד דברים. הוא לא... הוא כרגע unknown מדי בשביל להיות WCS caster, WCS analysis desk. גרבי היה צריך להיות שם במקום תוד. זה מה שהיה צריך להיות שם, גרבי. גרבי במקום תוד, והם הכניסו והוציאו את אפולו ו-Day 9 מהאנליסיס גם כן. כאילו, היה לך את הקבועים, היה לך את אינקונטרול ונגיד את גרבי, זה מצוין. אז השתיים מתחלפים. הם לא הביאו את ארסטוסיס לאנליסיס דסק כמעט בכלל. כי הוא שיחק הרסטון. נכון, כי הוא שיחק הרסטון, אבל הוא היה גם כן צריך להיות שם מדי פעם. אבל היה סבבה. היה לנו לא פעם ראשונה, כי כבר היה את זה, ארטוסיס, סליחה, טייסס אמר זה פעם ראשונה בסטארקרפט בבריטה, טריפל קאסט בשידור סטארקרפט באנגלית. איפה זה היה עוד? קודם כל היה את זה בבליזקון הראשון, ששידרו די 9, ארטוסיס וטייסלס, כולם עם, שג'יניאס זכה, אתה לא זוכר את זה? שזה היה פעם הראשונה שדי 9 וטייסלס שידרו סטארקרפט ביחד, וארטוסיס גם היה שם. והיה בעוד מקום מאז, אני לא זוכר איפה, אבל זה לא היה כזה פופולרי, בכלל לא קרה כמעט בכלל, אבל זה קרה עכשיו פה, וזה היה מצוין, זאת אומרת, אני אשנה את מילותיי, זה לא היה מצוין, זה היה הרבה יותר טוב ממה שציפיתי שזה יהיה, ולדעתי, ממה שזה אמור להיות, בפעם הראשונה שהם שלושתם משדרים ביחד, בדינמיקה שאין להם, כי אין להם דינמיקה לטייסלס ולאפולו לדוגמה. נכון. לטייסלס ולארטוסיס יש דינמיקה, לארטוסיס ולאפולו יש דינמיקה, אבל טייסלס ואפולו וארטוסיס ביחד עבד טוב. כן, אני מסכים, ראיתי רק משחק אחד עדיין, אבל זה עבד טוב. איך לא ראית את הכל עדיין? כי... המחשב שלך הפסיק לעבוד. זה נכון. פאק ווינדוס 8. עוד כל מיני דברים, אבל בוא נגיד ככה. זה עבד. זה היה מגניב. זה לא מה שהקוריאנים מנסים לעשות, כי מה הקוריאנים מנסים לעשות? הם פי שבע יותר מגניבים. יש להם סטורי טלר, כשמו כן הוא. הוא מדבר יותר על השחקנים, הוא יוצר איזשהו סיפור שמקיף את המשחק. ויש את האנליסיס גאי, שזה לרוב פרו לשעבר, נגיד דה מרין, תקן אותי אם אני טועה. ויש לך את ה... אני לא יודע איך לקרוא את זה. זה לא... קסטר כאילו, אשכרה, קסטר. שאוט קסטר. כן, זה נגיד טוטל ביסקיט לצורך העניין. כן. טייסטלס, אם אנחנו אומרים טייסטלס אורטוזיס. וזה נראה לי פי שבע יותר מגניב ממה שהם עשו, כי מה שקרה זה, אוקיי, אפולו ואורטוזיס הם שניהם אנליסיס קסטרס. אני לא אומר שהם לא מצחיקים, אני לא אומר שהם לא מבדרים, הם ממש, אני מת על שניהם. אבל היה חסר שם את מה שהקוריאנים יצרו. לדעתי אפולו הוא ברור שהוא אנליסיסט, אבל הוא מאוד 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 פונה לצד של עכשיו זה הזמן לצעוק ולהתלהב ואני מסוגל לעשות את זה, כי טייסס עושה את זה ונגיד די 9 גם כן עושה את זה, אבל ארטוסיס לא עושה את זה לדוגמה, בגלל זה... לא, ארטוסיס עושה את זה קצת כשהוא באמת ממש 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 אף על מה. כן, נכון. ואיך קוראים לו? אפולו עושה את זה לא כשהוא באמת ממש ממש. כאילו, מרגישים את הזיוף אצלו לפעמים. יש לו גם קטע כזה שירדו עליו קצת, שהוא אומר, הוא כאילו עושה נארייט למה שקורה. J-Dong is saying, this is not going to happen. When J-Dong does that, he's saying, I'm not gonna let that happen. כאילו, יש לו קטע כזה, אז ירדו עליו. אבל אני אוהב את זה דווקא. אני חושב שזה... כן, זה נחמד שהוא עושה את זה. לפעמים הניסוחים שלו לא מספיק טובים. גם די 9 עושה את זה הרבה, אגב.
זה צורת דיבור. בסדר, לכל אחד יש צורת דיבור שלו, אין מה לעשות. יש פלוסים ומינוסים לכל שחקן. והיה עוד דבר מצוין. לכל שדרן. היה עוד דבר מצוין בבליזקון הזה, שהיה אותו בטורנירים אחרים בעבר בלואו-קי, ועכשיו הם עשו את זה ברמה גבוהה יותר ובצורה מקודשת יותר. First person view של הפליירס. אנשים, אם לא ראיתם בכלל, יש VODs, אתם פשוט מאוד... אני הדרך, יש לי כאן שלושה מסכים, אז מה שאני... ביום השני של הטורניר היה להם את הסטרים הראשי, שהראו את זה עם אובזרבר, ועם הקאסטרינג, והם לפעמים... קאסטינג והקאסטרים, והקאסטרס. ולפעמים הם הראו את הפרסט פרסן ויו כזה. מה שהיה להם בנוסף ביום השני, זה היה להם סטרים מספר 2, שהוא היה דדיקייטד לפרסט פרסן ויו. אז אני שמתי אותו על מסך אחד, על המסך השני את הרגיל, והסאונד בא מהרגיל. וזה היה חוויה צפייה כל כך הרבה יותר טובה. באמת. כאילו, פשוט לראות את המשחק מהעיניים של ג'יידונג בלבד. ולשמוע ברקע את המידע הנוסף הזה. אבל העיניים שלי מראות לי פחות ויותר בו זמנית. פחות מידע על היריב, יותר מידע על ג'יידונג. אני רואה הרבה יותר על מה שהוא עושה, אני יודע פחות על מצב הספליי לדוגמה, שהולך לספר לי מה הולך לקרות עוד 5 דקות. וזה היה כל כך כיף, באמת. עשו את זה פעם MLG פה ושם, בגמרי שלהם, שמו את הסטרים השני עם ה-First Person View משהו, אבל הפעם זה עבד יותר, כי הם הזמינו אותך לזה, כשהם שמו את זה במיינסטרים כל הזמן, כל כמה דקות. כן, לא, זה היה מגניב, גם המעבר שהם עשו שזה, זה היה מגניב. אה, יש זה, יש לי פתאום צ'אט. כל הכבוד. בקיצור, כל הקטע של הפרסט פרסן, אני מסכים איתך שזה, כל הקטע של האינפורמציה, יש בזה משהו. אבל זה לא כזה יוזר פרנדלי, זה בכלל לא, זה ממש כאילו לאנשים ממש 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 טובים. נכון. בשביל להבין מה קורה שם. זה לא צריך להיות במיינסטרים יותר מ... כמה שניות פעם בכמה דקות, כי זה ישגע את האנשים. אני חושב שיותר חשוב לשלב את הפרצופים של השחקנים ברגעים חשובים. נכון, הרבה יותר חשוב. הם ניסו. נו, ב-picture in picture. כן. זה יהיה מדהים, אתה יודע. אפילו הזום מן הקלאסי של ה-OSL וה-MSL כזה. כן. זום מן הפנים של השחקן. הם ניסו את זה, זה עבד. הם פשוט לא עשו את זה מספיק ולא ברגעים הנכונים ובלי זום. זה צריך להיות פיקצ'ר עם פיקצ'ר עם איזושהי אנימציה שמראה את השחקן באותו רגע. וזה יהיה סופר מגניב. זה כמו שראינו אחרי שג'יידונג ניצח את דיר. באותו רגע כולנו מאוד מאוד שמחנו עם ג'יידונג, אבל אחרי 5 דקות הם באו והראו... נשפר, דיר נשפר. הם הראו את 5 שניות האחרונות של המשחק. איזה... אני חייב להגיד שבזמן השידור החי, אולי אם הם היו מראים את זה, זה היה טיפה מקלקל לי. כי אני מאוד שמחתי באותו רגע שג'יידונג ניצח, וזה היה סדרה מדהימה. אבל אם היו מראים 2 שניות של זה, זה היה בסדר. כן. בקטנה כזה שהוא תופס את הראש עם הידיים, אבל כשהראו את זה כאילו פול סקרין, ממש את כל, את כל הרגשות שיוצאים ממנו. כן, בסה, בסה, כן. אבל תשמע. אבל ג'יידונג, אין מה לעשות, אתה לא יכול להעיף את ג'יידונג לפני הגמר, זה לא קורה. נכון, זה רק שם קורה, לצערנו. רק שם קורה, ושם זה קורה בצורה... צורה חד צדדית כזאת. כן, אז אני פנבוי, מה אתה חושב על ג'יידונג? אני חושב שג'יידונג, תשמע, הסדרה נגד דיר, הקלאץ' פלי הזה, ספוילרים, כן, תמותו, עם הבורו של הרינגים והרואוצ'ים. איזה כי... מזל שלא היה לנו ספוילר הזה, כאילו, תחשוב שאתה נכנס שם לסדרה הזאת ואתה יודע שהוא ינצח 3-2. נכון. הדבר הזה, זה סטארקראפט, כאילו, אתה מבין? כאילו, ברור שסטארקראפט זה הרבה דברים מעבר לזה, אבל כאילו... זה כאילו מה שאתה מחפש. אם זה היה קורה בכל משחק, היית כאילו, וואו, המשחק הזה הכי טוב בעולם. כן. צריך לעשות היילייט של כל הדברים האלה שקרו אי פעם. עם קצת קונטקסט. קצת בורות ביינינגים. היילייט פיל כזה, כן. בורות ביינינגים, לא יודע, מיינים שפוגעים טוב. שפוגעים לך במדיבקס שלך, וואו, זה היה... רגע. למי זה היה? מרין קינג? לא זוכר מי זה. יואו, לא, זה היה 4GG. 4GG, כן. זה כל כך קרה. איזה 50 ספליי. אתה פשוט ככה. מה זה? איך זה קרה עכשיו? בום. זה כאילו, אבל... מה זה ג'יידונג? הוא פשוט שיחק טוב. תקשיב, כאילו, הוא ניצח את כולם כמעט. מקום שני זה תורף. 45,000 דולר. גבר מלך. הלוואי שאת בליזקון הבא הוא ייקח. כאילו, הוא מגיע לו לקחת משהו.
הוא יהיה בהום סטורי? הוא... בוא נראה. בוא נראה. בדרימק הוא בטוח יהיה... לא נראה לי שבהום סטורי, כי הוא... כי הוא ב... הוא כן בדרימק. בסדר, עוד שבועיים שלוש הוא יהיה בכאילו... כן, הוא לא בהום סטורי. לא, זה טורניר קטן עליו, כאילו. בוא נהיה רציניים שנייה. זה לא מוסיף נקודות WCS, זה בלה בלה בלה, וזה לא כסף שמדגדג לו. אוקיי, אנשים, מי שלא יודע, ג'יידונג כרגע הוא הבן אדם שהרוויח הכי הרבה כסף בעולם ממשחקי ספורט אלקטרוני בכל המשחקים שיש. בפרייז מאני. בטורנירים, כאילו, בכמה כסף הוא זכה. נעזוב שנייה מסכורות וזה שיש לך אנשים נגיד כמו בוקסר, או שאנחנו לא יודעים אחרים כמה כסף מרוויחים מעבר למשחק, אבל... מספר אחד, בזכות זה שהוא היה תותח על בברוד וור, והוא הגיע עכשיו לרמה בסטארקאפ 2, משחק אחר, שלא הרבה אנשים הצליחו לעשות את המעבר, ולי הגיע לטופ כאילו אחרי שהם עשו את המעבר, והוא אפשר להגיד שהוא מספר 1 או 2 בגזע שלו, ובטופ 5 בטוח במשחק כולו. MC עשה 400 אלף, הוא עשה את 400 אלף רק מסטארקאפ 2, הוא הכי מרוויח הכי גבוה לסטארקאפ 2. נכון. MGX. נכון. אבל בכל משחקי האי-ספורטס, בכל משחקי האי-ספורטס בכלל, ג'יידון כרגע מספר 1. ויש את אחריו, את פייטליטי מ... כמה כזה זה בסך הכל? בואו נחפש. הוא עבר את 485 אלף או משהו כזה. בואו נעשה גוגל. esportsearnings.com/players ג'יידון מספר 1 עם 489 אלף. דולר. פייטליטי מספר 2 עם 454 אלף דולר, ופלאש... סטפנו הרוויח אגב 200 ומשהו אלף. אל תקפצו, הרוויח 232 אלף. אתם סתם זורקים, כן. אנחנו סופרים, אחי. כן. קיצר, זה מראה על ג'יידונג בתור... כאילו, אתלט זה מילה לא נכונה, אבל בתור ספורטאי. אוקיי, בתור ספורטאי, אנחנו הצליח להתעלות גם בסטארקראפט 1, שהוא היה שם... אתה יודע, אם פלאש לא היה קיים, הוא היה שולט במשחק הזה טוטלית במשך שנתיים. וגם בסטארקאפ 2 עכשיו, שהוא עשה את המעבר הזה, שאין אף אחד בכלל שעשה את המעבר טוב כמוהו. היו אחרים שעשו את המעבר והם יותר טובים ממנו, אבל הם לא היו מה שהוא היה בסטארקאפ 1, אתה מבין? אינוביישן, הוא היה בסטארקאפ 1 שחקן כאילו חביב ונחמד כזה, שהיה משחק בפרו-ליג מדי פעם, אבל בסטארקאפ 2 הוא באמת בא ונהיה הטוב ביותר על איזשהו חודש-חודשיים. אבל אף אחד לא עשה מה שג'יידונג עשה עכשיו. ואני אגיד בתור פנבוי עצום של ג'יידונג, שאני לא חושב שמגיע לו לזכות במשהו מתישהו, כמו שאמרת, עם כל הכבוד, ובאמת יש לי כבוד, כי לא הגיע לו לזכות הפעם, כי הוא לא היה יותר טוב מהשחקן שניצח אותו, השחקן שניצח אותו, ניצח אותו בהפרש ברמה. זה לא היה קרוב. אות מצוקה היה מאוד מרשים. מה הכוונה אות מצוקה? SOS. כן. SOS היה מאוד מרשים, ו-SOS ניצח את ג'יידונג לא על המכניקות יותר טובות שיש לו, כי אין לו. חבר'ה, אני ראיתי את הפרס פרפנשו של SOS כל הגמר, אני נכנס לספליילבוק פחות מהזמן ממנו. נשבע לכם, אם היה ריפלייס ואתם רואים את כמות הזמן שהוא ספליילבוק במשחק, זה 30 או 40 אחוז זמן מהמשחק הוא ספליילבוק. באמת. יש לו בעיות מכניקה קשות. פרוטוס. בסדר, לא, מה שאתה אומר זה נכון, לפרוטוס פחות משנה להיות ספלייד כל הזמן, כי הוא מייצר יחידות בבום, הוא מייצר 8 יחידות בבת אחת. יכול להיות אפילו חלק מבילד. נכון, נכון, זה באמת חלק מבילד הרבה פעמים. אצל טרן לדוגמה אתה לא יכול להיות ספלייד כל הזמן, כי אתה צריך לייצר יחידות כל הזמן ללא הפסקה. אצל זרק זה טיפה אחרת, אתה גם יכול להיות ספלייד כמה זמן וזה לא משנה, ואז יש לך נגיד פתאום לארווה והאוברלוד יוצאים בדיוק באותו רגע, ואז אתה בונה יחידות. אבל בלי קשר זה, הוא נכנס לספליי בלוק לא כחלק מבילד, כי הוא שוכח להיות פיילונים, ויש לו בעיות מכניקה קשות, אבל לא משנה, הוא ניצח את ג'יידונג בזכות, מה שנקרא. הוא ניצח את ג'יידונג כי הוא נשחק אסטרטגיות שג'יידונג לא היה צריך מיודע איתם, כי ג'יידונג שטויות חלק מהמשחקים, והוא שיחק יציב ורגוע יותר, ובאמת כל הכבוד לו. אבל הבחור הזה עכשיו ניצח את ה-WCS Global Finals, שהוא הגיע אליו אחרי שהוא, אתה יודע, שיחק לא רע בכלל במשך כל העונה. אני לא זוכר ספציפית מתי הוא היה חזק יותר או חלש יותר, אבל הוא לא כמו שחקנים כמו, לא יודע מה, דק שעשה מספר 2 בעונה אחת ואז גרוע בשתי עונות אחרות או משהו כזה. בבקש ברווזי וזני. SOS נראה לי היה בינוני כזה לאורך כל הזמן, והוא עכשיו כאילו בא וניצח. SOS לא, עונה ראשונה הוא היה חזק. כן, חזק, אבל כמה חזק? הוא לא זכה, הוא מקום שני בקלוב. לקח מקום שני, לא? כן? אני לא זוכר כלום, יש לי כזה זיכרון. אני בטוח שפתחו אותו 4-0 בגמר. וואלה.
יש מצב. הנקודה שלי כזאת היא, SOS נמצא עכשיו בעיקרון ביום של סיום הטורניר הזה, במספר אחד בעולם בסטארקראפט, ובאותו רגע היה פול בטים ליקוויד, ואנשים שאלו מפורטוס הכי חזק, ואנשים 60% ענו דיר, 10% ענו, או 20% ענו SOS. כי אני, איך אני, זה יכול להיות? למה זה, איך זה יכול להיות? כי אנשים, כי מה הקטע? SOS עשה דברים פחות קונבנציונליים. אבל זה חלק מפורטוס. נכון, זה חלק מפרוטוס, סבבה, אבל רוב האנשים לא אוהבים לראות צ'יז. ככה זה, אנשים מעדיפים שהמשחק יגיע ל-Epic Proportions ויהיה בום בום בום, ויהיה קרב ענק, טון הסטורמים, טון ה... לא יודע, EMP'ים, סתם לדוגמה, אוקיי? מצד שני, כל האלמנט הזה של צ'יז, של כאילו, אתה יודע, בונקר ראשים, גייטים ופרוקסי, קנונים, זה ענק, זה ענק. נכון. כל סדרה צריכה איזה 1-2. הגמר של MVP סקוורטל. אבל פחות מעריכים את זה. אתה זוכר את הגמר GSL של... MVP סקוורטל, אתה זוכר את הגמר של MVP סקוורטל? נכון, אבל את MVP מעריכים יותר קלאסית, כי הוא גם ניצח חליפויות בלי דברים כאלה. נכון. לא, גם SOS ניצח חליפויות בלי דברים כאלה. זה שהוא פותח בקנון ראש, זה חלק מהבילד שלו. לא, לא, רגע, איזה חליפויות הוא ניצח? את זה? אוקיי, אבל איך הוא ניצח בגמר? בסדר, בגמר. שלוש קנון ראשים בבסט אוף 7? אתה מבין? אנשים זוכרים את זה ככה. אין מה לעשות. יש אני מעבר... אומר שקנון ראש זה לא לגיטימי. אם אתה לא מצליח להתאושש מקנון ראש, אתה כנראה לא מספיק טוב כרגע נגד פרוטוס. כן, אבל סבבה, זה חלק... זה. אבל רוב האנשים שהם רואים את זה, הם רואים, זה עושה קנון ראש. אז הם פשוט אידיוטים. פשוט נכון, אידיוטים, אחד לאחד. יש הרבה כאלה. לא, הם פשוט אידיוטים. זה ואנחנו לא נתייחס אליהם. כי הם טיפשים. כשאתה בא לסדרה של Best of 7, אתה צריך לתכנן את כל האסטרטגיות, ולהתאים אותם א' למפה, וב' למצב שלך בסדרה. איך ג'יידונג פותח סדרות זיוויזי, ואיך הוא גומר סדרות זיוויזי? הוא דופק לך סיקס פול. הוא מכין את זה מראש, ככה הוא בא אליך. ואנשים, הפורנרס, לא מבינים את זה. לנצח סדרה זה לא כמו לנצח משחק אחד. תשמע, מה הפך את בוקסר לבוקסר? מה הפך את סטארקראפט לסטארקראפט? הבונקר השם היה. לגמרי, זה כאילו מה שצבר את הפופולריות, זה היה טריקים, זה כאילו פתאום, תראו מה עשיתי עם שתי מרינס, אתה מת. חבר'ה, לפלש בסטארקראפט 1 היה בערך שני בילדים עיקריים, או מקרו צ'יז, שהוא הולך על שלוש בסיסים מהירים או משהו כזה. מקרו צ'יז, הכוונה שאם עושים, כאילו אם עושים לו בליינד קאונטר לזה, איזשהו רעש או משהו, הוא מפסיד, פשוט היה ממש טוב להחזיק ולא להפסיד, והיה לו את הצ'יזים הכי הכי חזקים שיש, אוקיי? הוא היה שחקן סולידי מאוד, זה ברור, אבל הצ'יזים שלו הם היו מצוינים גם כן, וככה הוא היה זוכה בהרבה אליפויות. לא יודע, יש לי הרבה מה להגיד עוד על כאילו על ה-WCS, אבל הדבר שאני הכי רוצה להגיד זה שצפינו ביחד בערב הראשון אצל יוסי בבית, גם כן רזבה, ולדעתי זה היה חלק מאוד מעניין. מה שאני רוצה להגיד לאנשים, אם אתם יש לכם חברים שצופים בסטארקראפט, תנסו לארגן את המערב צפייה פה ושמה, תשבו, תהנו, תעודדו, תרגישו בנוח כזה להתבטא ולהרגיש כי זה ספורט, וזה תור אחד שהולך לצפות במשחקי ספורט באצטדיונים, וגם כן היה באירועי ספורט סטארקראפט, כאילו הייתי ב-WS, איך קוראים לדבר הזה? לא יודע, באירופה, משהו. לא יודע, לא משנה. לא משנה. לא, זה משנה אותי עכשיו, נועם, ESWC. ESWC, נכון. הייתי ב-ESWC פעמיים באירופה, היה מדהים, אוקיי? לשבת כחלק מקהל שצופה בסטארקראפט וסטפנו על הבמה והם שרים וצורכים וקופצים ויש לי סרטונים ביוטיוב שאני כזה מצלם מהטלפון שלי את האנשים משתגעים אחרי שספליו עושה ספליו עושה בורות ביילינגס ספליו ספליו עושה זה חוויה אחרת לגמרי אז נכון, אין לנו את זה בארץ אתם לא יכולים לראות סטארקראפט בסטדיון או משהו כזה לכו תראו עם חברים שלכם פעם בה שבו כן, ביחד. ואם אין לכם חברים שצופים בסטארקראפט תגידו להם, אמא שלי הכין החיים אלה שישי אז הם יבואו אז תקשרו אותם Okay. הזכרת לי פוסט שהיה ברדיט, שמישהו אמר שכל שבת הוא יושב עם החברים שלו בדרך כלל ורואים בסרט, והפעם הוא אמר להם, חבר'ה, אני יודע שאתם באים עלי כל שבת לראות סרט, אבל השבת הזאת אני רואה WCS, זה לא ישראלי כאילו, ואז הם כולם באו וראו איתו WCS באותו יום, והם כולם היו מה זה מאובסים בסוף הערב שג'יידנוג לא ניצח, הם לא ראו סטארקראפט בחיים שלהם לפני זה, אבל כולם נכנסו לזה, זה היה 11 איש, 8 בנים, 3 בנות או משהו כזה, והוא אמר שארבעה אנשים למחרת שלחו לו אימייל, הודעה, ושאלו אותו איפה אני יכול לראות את סטארקראפט. r/סטארקראפט ברדיט. זה התשובה אגב, סתם שתדעו. כן. טוב. אז אפשר להמשיך לחפור על WCS אם רוצים, אבל לא חייב.
אפשר להמשיך לדבר אם אתה רוצה על עוד דברים. לא, בוא נמשיך הלאה. בוא נמשיך הלאה. אני אעשה הפסקה קצרה מעניין הגיימינג. כן. הגיימינג. ואני מדבר על זה שהמחשב שלי מת, ואז לא יכולתי לעשות גיימינג. תסביר לנו למה הוא מת. תאשים את... שיחקתי בטלפילד 4. כן, ו... אבל אני מאשים את ווינדוס. קוקוס! קוקוס, זה לא הזמן. אתה רוצה לשבת עליי, ואז יהיה לי ממש קשה לספר? שב. עלי. שב. קיקו, קיצור, קיקו. שב. יש פה קוקוס, אני אהיה מאחוריו. אני משחק בטלפילד 4 עם זרים, עם חברים שלי איתה עם עבודה, אוקיי? ואז פתאום המחשב שלי נתקע, אוקיי? ובווינדוס 8 זה עושה בלו סקרין אוף דף יותר ידידותי, יש שם סמיילי עצוב. וזה אוסף לך דאמפ פייל כזה, כאילו הוא אומר, אוי, מעניין מה קרה עכשיו, בוא נשלח את זה למייקרוסופט אחרי זה, ואז לא נעשה כלום. ואז המחשב שלי התעורר, אוקיי? כאילו, הדלקתי אותו. ואז כאילו, המקלדת שלי לא עובדה. עכבר כן. קרום לא עבד. המחשב שלי התנהג בערך כמו שקוקוס מתנהג עכשיו. מדי פעם הוא כאילו רגוע, מונה, כאילו מונה מטרה, יודע מה הוא רוצה, אבל רוב הזמן הוא הראתי לחלטין, וכאילו, יש לו אירורים של DLLים. וזהו, ואז כאילו נאבקתי עם המחשב, וניסיתי כאילו להציל אותו, ניסיתי לראות אם דברים כאלה קורים במקומות אחרים, כאילו קרו לאנשים אחרים, ולא רק לי כמובן. ואז מה שעשיתי זה ליצור USB, כאילו בוט כזה, מתקנה של Windows 7. אז עשיתי את זה, עשיתי את זה במחשב של מאיה, אבל המחשב של מאיה הוא 32 ביט. אז אתה לא יכול לעשות משהו שעושה בוט ב-64 ביט, למה שתוכל לעשות זה רגע? זה פי 2 ביטים. בקיצור. פי 2 ביטים. זה הרבה יותר מפי 2 ביטים. בסדר, סיביות, לך תוכל סיביות, אוקיי? בקיצור. סבבה. אז אחרי זה... אז ניסיתי, לא הצלחתי לעשות בוט, נכנסתי לסייף מוד של מינדבוס 8, שזה הדבר הכי קשה לעשות בעולם. ושם הצלחתי דרך קומנד פרומפט להיכנס לתוך ה-USB שלא עושה בוט, ומשם להפעיל את ההתקנה, ודרך זה לעשות פורמצי ולהרוס את המחשב לגמרי. והיום, שתמול, נועם ולדיסקים, צרפתי מינדבוס 7 והתקנתי. ואני העסקתי את הבן אדם הזה בתור ספורט. מה, כאילו זה יכול לקרות במחשב של מישהו שהוא התקין ויצמן? לא, אבל בדרך כלל מעסיקים אנשים שיודעים. יודעים, זה Windows 8.1, נועם, אני יודע הכל. כן, חוץ מ-Windows 8.1. אף אחד לא יודע את זה. אף אחד לא יודע את זה. זה הדבר הכי סיסי. זה בדיוק, זה הסיבה שאני לא משדרג למערכת הפעלה חדשות מהר, כי אתה עשית גוגל הבעיה שהייתה לך, ואף אחד לא כתב עליה כלום. בשום פורום. אני בטוח שתוך חודשיים, שלושה מהיום, כאילו יש מלא פורומים עם הבעיות האלה. אתה יודע מה מצבן? דיברנו על זה, של כאילו אין שירות ממש קל של Windows, שנכנס לאינטרנט ופאקינג מוריד DLLים. נכון. הקטע הזה של מייקרוסופט, שהמערכת הפעלה היא יכולה להישבר, וכדי לתקן אותה צריך לעשות לה full reinstall, הוא מטומטם. זה לא, כאילו, הגיע הזמן לעבור הלאה מזה. כאילו, אני לא מתכן מערכות הפעלה, לא עשיתי קורסים במערכות הפעלה, ובתכנות שלי, יד התכנות שלי הוא מינימלי מאוד, אבל שיעשו את זה יותר מודולרי, שיעשו את זה דרך לתקן חלקים, לעשות איני רינסטור לחלק, ושימצאו משהו, אתה יודע, שזה יהיה יותר טוב. מישהו בצ'אט חשב שקוראים לקוקוס קרקוב. קרקוב? או שאני צריך לקרוא לו קרקוב. למה, הוא נראה כמו גנרל רוסי ממשחקי CNC, או... לא, מסתר... קרקוב הוא לא... איך קוראים לרוסי מסטארקרפט? אין לי מושג. יש לו שם עם קיי. יופי. לא, נו, זה שבגד בקריגן בהתחלה. הראשון. חבר'ה, מי? בסטארקרפט אחד, לא ברוד וור. אין לי מושג, דוד. קוצ'י. אבל אם כבר מדברים על ברוד וור... נו. סטוקוב! איך אני... סטוקוב! איך חשבתי קרקוב? סטוקוב. קרוב מספיק, סטוקוב. כן, תמשיך. הולך להיות סאונדטרק של ברוד וור. איזה כיף. אבל זה רק... זה לא רק המוזיקה, נכון? זה רק ה-theme music, זה לא unit sounds. אה, טוב, זה עדיין מגניב. אבל איזה כיף. יואו. תקשיבו, אנשים... אה, אגב, אגב. מה, מה? לא, קרקוב סכימת נשק אותי. אז ככה, אני, כשסטארקרפט
2 יצא, שיחקתי בבטא שלו ובלה בלה בלה, ואחרי כמה זמן שהמשחק יצא, מישהו הוריד, העלה מוד שאתה יכול להוריד ולהתקין, ואז היחידות וה-theme songs וה-menu sounds והכל משתנה, למה שאתה בוחר. אני בחרתי בברוד וור. הייתי משחק בברוד וור, הייתי צופה בברוד וור, אמת על משחק הזה, עדיין אמת על המשחק הזה, וזה היה כל כך כיף לשחק בסטארקרפט 2, אנשים, כל כך כיף לשחק בסטארקרפט 2 עם הצלילים של ברוד וור. מי שזוכר פעם שהייתי עושה סטרים, עזוב, שהייתי עושה VODs, הייתי עושה VODs למשחקי סטארקרפט 2 של לא יודע מי, כן, של כל השחקנים הישראלים מן הסתם וכל השחקנים הזרים, והייתם שומעים את ברוד וור ברקע, והייתי כל כך נהנה מזה, ואז יצא פאץ' 1.5 המאפן, והם הורידו את האופציה לעשות מאץ. וקוקוס מאוד כועס על הפאץ' הזה. כן, זה היה אחד הפאץ'ים אחרה, נכון? פאץ'ים גרועים, דפק את כל המשחק 1.5, וזהו. עכשיו אני צריך לשמוע פאקינג, לא יודע מה, אוברלורדים שלא הגיוניים בכלל. תקשיב, האוברלורדים בברוד וור הייתי יכול להבין אותם. מה הם אמרו? היה להם, היה אינטונציה בצרחות שלהם. הם היו מופתעים לפעמים, הם היו בסדר כזה, אבל לא ממש אוהבים אותך, ולפעמים הם היו תוקפים אותי. היה להם אופי. שלא לדבר על מיוטות בכלל. תקשיב, כל הזרק בסטארקרפט 1, ברוד וור, כאילו באמת, אני לא רוצה להגזים פה עכשיו, אבל הוא מטורף לעומת סטארקרפט 2. היוניט סאונד, אני מדבר. אז קיצר, למה אנחנו אומרים את זה? מי שלא יודע, הולך לצאת פאץ' 2.1, שדיברו עליו בבליזקון הרבה. פאץ' 2.1 לסטארקרפט 2 יצא בשבועות הקרובים, והוא צריך לשנות את המשחק בצורה קיצונית, כי הוא דבר ראשון יוסיף לך את האופציה לעבור לצלילי ברוד וורד, שהם יעשו להם רימאסטר. אז זה רק אתה יודע, הסאונד פק, סליחה, זה רק ה-theme songs וה-menu sounds כנראה, אבל לא ה-unit sounds. מי יודע, אולי נעשה פטישן, נגרום להם להביא גם את ה-unit sounds. אבל מעבר לזה, הרבה יותר רלוונטי, כל המערכת הזה שנקראת ספונינג, כאילו ככה הם קוראים לזה, אבל הקונספט הוא שסטארקרפט בחינם יהיה הרבה יותר כאילו ורסטילי או מלא פיצ'רים או לא יודע, כאילו קודם כל יהיה לך שם את האופציה לשחק את כל הגזעים, זה דבר ראשון. דבר שני, תוכל לשחק בארקייד את כל המשחקי ארקייד הכל בחינם. לא הכל קשור לזה, הרמת את היד, פתחת את הפתח, תן ממני די כבר. מאיה! מאיה, תקראי לו. היא לא שומעת. קוקוס, פשוט תהיה רגוע ככלב, אוקיי? כל הארקייד. עכשיו, אנשים, אתם לא מבינים מה יש בארקייד. בארקייד יש לך משחקים שם שהם כמו דוטה. יש לך שם משחקים שהם first person shooters. יש בארקייד כל כך הרבה דברים. ומה זה אומר למעשה? זה אומר שאתה עכשיו, בתור map maker, אתה יכול עכשיו לעשות מפה מדהימה, לשים אותה בארקייד של StarCraft 2, ולהגיד, אנשים, הנה, תשחקו את המשחק שלי בחינם לגמרי, תורידו את הסארטר אדישן של סטארקרפט 2. ואם אתה מייצר משהו מדהים כמו Eon of Strife, אולי אתה תהפוך את זה לדוטה סטנדלון או משהו כאילו, וזה יהיה פאקינג המשחק הפופולרי באינטרנט ובעולם בעצם. חוץ מוואו, לא יודע מה, MMORPGs או לא יודע מה יותר פופולרי. אפשר לעשות שם פונג, לדוגמה, זה מגניב. פונג, נכון. אפשר לעשות שם הכל כאילו. לא, הסטארקרפט אדיטור, כאילו, מאפ אדיטור שעושה מפות, הוא מדהים. והם עכשיו גורמים לאנשים שיש להם יכולות בזה, יותר סיבות לעשות מפות מדהימות, שכבר עשו מפות מדהימות. אז זה יהיה מגניב. וכמובן, הקטע של הספונינג, למי שלא מכיר את זה, זה פשוט אומר שכשמישהו מתחבר עם StarCraft Edition, StarCraft כלשהו, לא משנה אם זה חינמי, או Heart of the Swarm, או Legacy of the Void, או Wings of Liberty, והוא מתחבר בפארטי לבן אדם אחר, אז הוא מקבל את הגישה לכל מה שלבן אדם האחר יש גם כן. זאת אומרת, שאתם עכשיו יכולים להגיד ועכשיו זה יהיה גם כל הגזעים. אתם עכשיו יכולים להגיד לחברים שלכם, חבר'ה, בואו תשחקו איתי סטארקרפט, תורידו אותו בחינם לגמרי, ואתם עכשיו משחקים איתכם מולי פלייר איתי, 2-2, יש לכם את כל הגזעים, גישה להכל, הארט וזה סורם הכל. מספיק שאחד בכל החבורה של החברים שלכם יש לו סטארקרפט, אתם עכשיו יכולים להכניס את כל החברים שלכם לסטארקרפט, בחינם. 100% חינם. אם הם כך אוהבים את זה שהם רוצים לשחק לבד, או רוצים סינגל פלייר, הם יצטרכו לקנות. אבל אם הם מוכנים לשחק איתכם, זה יהיה חינם לגמרי. אז נקווה שאתה קצת יחיה את המשחק, קצת יוסיף casual players, מה שנקרא. כן, יש מצב. אני רואה את זה כמשהו סבב. כאילו, כיוון נחמד, לא free to play לגמרי. אגב, דיברת על זה שאתה חושב שאולי הם יעשו את Legacy of the Floats, free to play, אין מצב. כנראה שאין מצב. לא אמרתי שיש מצב שהם יעשו את זה, אמרתי שהייתי
רוצה לראות אולי שינוי לזה כבר בלגסי. הם הולכים לכיוון הזה, הכל הולך לכיוון הזה, אבל ייקח עוד זמן עד שבליזרד תוציא כותר שיהיה free to play שמבוסס רק על מיקרו טרנזקשנס, כי הם בליזרד וכאילו הם בסטאצ'ור, נראה לי זה מילה מתאימה שהם יכולים להרשות לעצמם. רד קוקוס. טוב, יש להם את הקאש קאו. לא, רגע, קוקוס, זה לא יכול להמשיך ככה. אל תקפוץ, עליי תרד. תרד למטה. כל הכבוד, כלב, טוב, שב שם. עכשיו אני אלטף אותך. אוקיי. ראיתי תמונה מצחיקה ברדיט של מישהו אמר, לימדתי את הכלב שלי לעשות את זה כל פעם שהוא רוצה ממתק. אני חושב שזו הייתה החלטה מאוד גרועה. ואז רואים כזה גיף של כלב שמסתכל על הבעלים שלו, ואז הוא כזה רץ והולך ומרביץ לסוויץ של האור, ואז האור שנכבה ונדלק בכל הבית מלא מלא פעמים. אז שלחתי את זה למאיה, ואז היא אמרה, אני יכולה גם ללמד את קוקוס אם אני רוצה, כאילו, לעשות את זה. ואז אמרתי לה, אבל זה לא יהיה רעיון טוב. לא, אפשר ללמד אותו, לא יודע, לתת כיפים, דברים כאלה. זה יותר הכיוון. קוקוס. כן, ויהיה גם קלנדיקלס, כאילו, זה יהיה נחמד. כן. למרות שיש את זה כבר באיך קוראים זה, כאילו נכון, לא, אבל עכשיו זה יהיה כאילו 3D. לא יודע. יהיה הרבה דברים, אנחנו חופפניקים כאילו פה, אתם רוצים לדעת מה יהיה בפאץ' 2.1, כנסו לפורומים, forcefield.co.il, איך קוראים לו, רוי עשה שם פוסט יפה מאוד, Team Liquid מן הסתם, יש לכם את כל המידע שיש באינטרנט לגבי סטארקרפט ב-Team Liquid, אתם צריכים לדעת למצוא את זה בכל הבלגן שם. רדיט סטארקרפט, אם אתם נמצאים ברדיט סטארקרפט בזמן שזה יוצא, אתם תראו את זה, אם תבואו יום אחרי, לא תראו את זה יותר. קוקוס, לא מתאים! זה לא מקצועי! זה לא מקצועי! אין פה, די כבר! אתה לא ככה בדרך כלל. הוא רואה שאתה מדבר והוא חושב שזה איתו, כי אין אף אחד אחר בחדר. אל תנבח עליי. אתה רציני עכשיו? אתה ברצינות? מה אתה לפוק? מה הקטע שלך? די, לא, האינטרנט מקבל תשומת לב עכשיו, קוקוס. האינטרנט. הוא ממש נעלב. הוא ממש נעלב, אוי לא. הוא שונא את האינטרנט. כמו הדתיים. סתם, קיצור. בוא נדבר על עוד קוקוס לבריאות. אז ככה, לא, בלי... זה כבר היה מה שנקרא עבירה על החוקים רצינית יותר. די, קוקוס. הוא ניתר, כן, זה... טוב, די, קוקוס, אתה לוקח את כל התוכנית. בסוף גבול זה קוקוס מרגיש בבית בעיר. לגמרי. עבדתי עם קוקוס שם. לגמרי. או 50 קוקוס. צופים, אנחנו חייבים לדעת מה אתם רוצים שיקראו לתוכנית. כאילו, תכתבו את זה, אתם קודמים בצ'אט עכשיו, אני בטוח, זה מצוין, אבל זה לא באמת עוזר לנו. יואו, אתה יודע מה אדיר? הסרטון שעשו של It's Nerfing Time של סטארקראפט, ראית את זה? כן, בטח, זה היה... ענק. זה היה לייב בבליזקון? ענק, נועם. כן. אני קוטע אותך בגלל שזה ממש טוב. קוקוס, לא. דייוויד קים ובראודר עשו לזה... נארייט, או איך קוראים לזה? סאונד אקטינג. די, קוקוס. שאני אראה את זה עכשיו לסטרים? לא, אל תעשה את זה, אנחנו לא עושים דברים כאלה. טוב. זו החלטה אקזקיוטיב. שאנחנו לא עושים דברים כאלה. אם אנשים רוצים לראות את הדברים שאנחנו מדברים עליהם, הם ילכו לגוגל. ויכתבו סטארקראפט, עם אס בסוף. זה מצחיק מילים שנגמר נראות בסץ, נגיד קוסץ. קוסץ. זה נחש, זה סליבריני. קיצור. Heroes of the Storm. זה הדוטה השם, של... זה השם כאילו. האחרון של זה אתה מקווה? או שלא אכפת לך? אני לא חושב שהם ישנו כבר, כן. כאילו אחרי שהם עשו כל כך הרבה דברים עם זה. מה שמלהיב אותי, זה שדסטין בראודר מתלהב. אתה מבין מה אני אומר כאילו? לא. שדסטין בראודר מתלהב מדברים, הוא כל כך מתלהב מהם. אז זה מלהיב אותי גם כן. נדבקתי מההתלהבות שלו. וכמובן מהסרטון שמדמה את זה ונובה משחקת שם גם כן, התלהבתי מזה. כן, הסרטון מגניב, אבל זה כמו כל הסרטונים האלה שכאילו, אתה יודע... יוי! רגע, סטארקראפט גם עשו לזה קטע. ראית את זה, כן? כן, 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 זה גם היה נחמד. זה היה נחמד. זה באמת מצחיק, זה קרה אותי מצחוק, כאילו, מה שקרה שם. כן. אני חושב שכדוטה יש לזה פוטנציאל משוגע. כי זה דמויות מעניינות, זה כמו שעושים אינג'סטס, גאד זה מנגס או משהו חרט התחת, או שאני בכלל לגמרי טועה בשמות, אבל קיצור יהיה גם דוטה עם זה כמו שעושים מרוול ורסס קאפקום או משהו כזה. זהו, לא, אבל הולך לי, יש גם דוטה עם סופר הירוז. אני בטוח, לא זוכר של מי, אבל יש. אז זה מגניב, כאילו שזה דמויה שאתה רוצה לשחק, אתה אומר, פאק, אני קריין. ואתה לא צריך להיות מהפרשים שעושים קוספלי. אתה מבין, אתה משחק, אתה עושה יכולות של קריגן, שראית מהמשחקים. מה מגניב בהרסטון?
לא. חוץ מ... לא, אז זה חלק מזה, תקשיב. מה מגניב בהרסטון, חוץ מהעובדה שזה משחק ממש מגניב? העובדה שאתה מכיר את רוב הדברים האלה מהעולם של וורקראפט. סאונדים ודברים כאלה, זה אדיר. זה אדיר, אתה בא וכאילו, ג'ופסטון, ואז אתה כזה, אה! אתה נזכר בגרסה של וורקראפט 2 שעשו בעברית. ואז היה את ה... כאילו האורקים היו מדברים עברית והם סתם היו ארסים. ושרצית לבנות משהו, לא משנה כמה זה עליי, הם אמרו, נשקל. מה? כן, באמת? רציני, אם תחפשו את זה באינטרנט, תמצאו את זה, תפרסמו את זה. היה שם דיבוב ממש מצחיק. היה וורקראפט 2 בעברית. יאללה. זה הכל אמת. אני לא מציא את זה. תביאו לנו את זה. תביאו לנו לינקים לזה. סבבה. קיצר, תקשיב. Heroes of the Storm. זה הולך להיות free to play. דוטה קלון, מה שנקרא, בימין פשוט קוראים להם מובה. או, הירו ברולר. כן. שהוא, לדעתי, הוא הולך לפגוע בלול הכי הרבה מכל דבר אחר. כי הוא הולך לפנות לקאז'ואל פלייר הרבה יותר חזק מדוטה ומלול. כי אני לא שחקתי... מה זה? שנייה בחיים שלי לא שחקתי במשחקים האלה. כאילו, אפילו לא ישבתי אצל מישהו אחר ששיחק ונגעתי באחבעות מה שהוא שיחק. אבל אני לא מעורב אז בכלל, ואני יודע שהדבר שאנשים הכי מתעצבנים ממנו, זה העובדה שאתה חייב, חייב, חייב להקדיש 40 דקות מהחיים שלך למשחק. ואם אתה יודע שאתה הולך להפסיד 20 דקות מהמשחק, 20 דקות בתוך המשחק, אין לך שום דרך לצאת ממנו ולא לקבל בנים או לא יודע מה מקבלים מזה. כן. אתה חייב לשרוף 20 דקות, וזה 20 דקות של... מה זה שיעמום וכעס ובלגן ואנשים? אין לי שם איזשהו מושג עם כל מה שאומר זה נכון, כן? אני פשוט שומע מה אנשים אחרים אומרים. וזה לא הולך להיות ככה ב-Heroes of the Storm. Heroes of the Storm זה הולך להיות משחקים של מקסימום 20 דקות למפה. הם מכוונים ל-15-20 דקות למפה. וזה הופך להפוך את זה הרבה יותר casual friendly, לדעתי. כן, אני מסכים. ויש מצב שזה יעיף, כי כרגע יש לנו את... לול וטוטה שנלחמים אחד על השני באי-ספורטס לבל. ככה אני מרגיש לפחות שדוטה מנסה להילחם בלול באי-ספורטס לבל, אבל בקאז'ואל לבל דוטה לא ממש מנסה להילחם בלול. הוא לא נכנס מתחתיו. אני לא יודע כמה זה נכון, האמת. אני לא יודע מה המצב, כאילו, באמת. אבל סטארקראפט, בראודר ואנשים אחרים שראים אותם אמרו שהם לא נגד שזה יהיה אי-ספורט. אבל הם לא בונים את הירד אוף דה סטורם כדי שיהיה אי-ספורט. האנשים יעשו עם זה מה שיעשו עם זה. אבל הם לא בונים את זה שזה יהיה אי-ספורט. הם בונים את זה כדי שזה יהיה לקאז'ואל פלייר. ובדעתי, בגלל שהם בונים את זה ככה, ובגלל שהם יודעים מה הם עושים, בדעתי הם יצליחו. וריוט יצטרך לבצע החלטה לדעתי. אין לי שמץ של מושג איך ה... אתה יודע, כאילו... איך הם רואים את המשחק שלהם בעתיד, אבל אם הם יאבדו את הקאז'ואל פלייר, שממלא אותם המייקרו-טרנזקשנס וכל זה, אז יהיה להם קשה. כן. הכי חשוב. כן. כי ריוט זה לא ולב. ראיות חברה שמרוויחה הרבה מלול, זה בטוח, אבל זה לא ולב. אין להם את המשאבי כסף בלתי מוגבלים האלה שיש לחברות אחרות. כמו בליזרד אקטיביז'ן או כמו ולב. הם צריכים שלא להכניס להם הרבה. נכון. ועכשיו על מה מדברים, נו? על זה שיש מצב שאני אשחק פעם ראשונה בחיים שלי מובה או דוטה קלון, כי יצא Heroes of the Storm. לא, דיברנו על Heroes of the Storm, מה מדברים עכשיו? Hearthstone. נכון. יוסי, ספר לאנשים למה אתה אוהב הרסטון. ספר לאנשים על העבר שלך בקניונים, בסיטואציות מיוזעות לחלוטין. וואו, באמת ממש מסריח. ספר. ככה, Magic the Gathering, משחק קלפים, Trading Card Game, שהכרתי באזור גיל 13-14 ושיחקתי אותו מאז, עד היום בגדול. פשוט היום הרבה פחות. משחק גאוני. גאוני, אדיר. מגניב, ציורים יפים. שבגדול זה אתה מנסה להרוג אחד את השני, כאילו אתה קוסם, ויש עוד אחד קוסם, ואתה הורג אותו. יש כל אחד חיים, ויש קסמים, יצורים, מגניב. הרסטון פלוס מינוס לוקח את הקונספט הזה וקצת מפשט אותו. כי במג'יק יש כל מיני סוגים של קלפים שאתה יכול לשחק אותם בזמנים מסוימים, בתגובה לדברים אחרים, וחוקים משתנים, ויש איזה 65 אלף קלפים, ודברים כאלה. אבל כאילו, עדיין, משחק גאוני, ולכל בן אדם שרוצה באמת לקרוא ולהבין מה זה, לאכול זה. אגב, אלוף העולם לשנת 2013 הוא ישראלי, בין איזה 19. כמה כסף? לא יודע אם בדיוק ישראלי. 40 אלף דולר. וואו, יפה.
יפה. כן, הפרו-טור, שזה, בוא נגיד, סוג של כמו ה-WCS של זה, זה משהו שרץ, ואנשים עושים ממנו כסף וטסים בכל העולם גם. הבנתי שזה עלה, וגם... כאילו, הרמת ה... כאילו, מאז שהתפתח כל הקטע של סטרימינג ואי-ספורטס בכלליות. כן, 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 זה עזר קצת, זה עזר קצת, כן. הם באופן כללי היו בצמיחה מתמדת, כאילו, והקהילות של זה הן מאוד מגובשות, אבל הן כאילו, לאו דווקא הכי גדולות, אבל באירועים בחול... הם ענקיים ומשודרים ורואים אלפי אנשים וזה יגדל וזה יצמח, אני מאמין. אבל הרפסטון זה גרסה יותר נגישה של זה, יותר פשוטה, אבל עם זאת, גם בתוך הפשטות הזאת... אי לכך ובהתאם לזאת. בתוך הפשטות הזאת יש המון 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 ספח והמון סיבוכים שאפשר לעשות. יש כמויות מטורפות של אופציות שאתה מגיע למשחק קלפים שיש בו מזל מעורב. נוצרות סיטואציות שאתה מאוד, שאתה, לפעמים אתה עושה משהו, כאילו שאתה מנצח בגללו על נקודה אחת או משהו, כאילו אני רוצה לעצור אותך שנייה, כי אני חושב שאנשים שלא שחקו משחק קלפים בחיים שלהם, לא מבינים את הגיימפליי כאן. כי אתה אומר עכשיו, אתה עושה ככה וזה. בוא נסביר שנייה לאנשים באמת כמוני, שאין להם שמץ של מושג מה זה. אתה קודם צריך לבחור קלפים, ואז אתה צריך לשים אותם בסדר מסוים, ואז אתה כאילו צריך להוציא אותם בסדר אחר, בהתאם למה יריב מביא, ואז כאילו יש איזשהו רנדומנס כזה, של איזה קלף ניצח איזה קלף, או... של איזה קלף אתה שולף. בגדול לכל אחד יש חבורה של קלפים שהוא מתחיל איתם. יש את הקונספט של מנה, שלכל קלף יש עלות מסוימת. לרוב שקלף עולה יותר הוא חזק יותר, או שיש יותר אופציות שהוא יעשה יותר דברים. ובגדול אתה לא פשוט זורק את כל הקלפים שלך ועושה אותם מתי שבא לך. אתה אמור לחשוב על מתי אתה עושה אותם. ואם לפעמים אתה שומר איזה קלף אחד שנגיד הורג יצור, במקום להרוג אותו כרגע, כי יש סיכוי שהוא ישים יצור אחר שהרבה יותר תרצה להרוג. דברים כאלה. יש המון המון מחשבה מאחורי זה, ואני הולך לעשות זה אינסוף סטרימינג, אז פשוט תבואו, תראו ואני אדבר על זה. כי זה הולך להיות משחק ענק. אוקיי. איך אתה קורא למשחק? זה הרסטון. הרסטון. זה בעייתי, לא, כי הרף זה אבן רחיים? לא, יש לזה מילה בעברית. הרף זה, אתה יודע, איפה שמחממים את הקומקום מים חמים. הרף, כן. The floor of a fireplace. זה, מה שזה אמור להיות. כן, אבל אין איזה מילה אחת בעברית ש... לא משנה, קיצור אני קורא את זה הרפסטון. אך. אחסטון, אבן אח. טוב, כן. אני מניח שזה איזשהו מושג וורקרפטי כלשהו, לא? לא יודע. לא משנה. קיצר, כשכתבנו את השואו נוטס מראש, היה לנו Operation Get יוסי a Beta Key, ויוסי רצה לשחק הרסטון יותר מכל דבר אחר בעולם. ואז, אתמול בערב, בשעה 12 בלילה, בחור שטוי למחצה. כן, התקשר אליי ואמר, אני רוצה בטה קי, סתם הוא לא היה ככה, וזה היה בכלל בטקסט. אבל הוא הביא לי, ואתמול שיחקתי קצת והייתי ממש טוב, ואני אמשיך להיות טוב, ובסוף אני אנצח את איך קוראים לו? את ארטוזיס באינביטיישן הבא, ואני מלך המלכים. ארטוזיס הזה. אין, למי שלא יודע, ארטוזיס ניצח בטורניר ההאוסטון שהיה בבליזקון, וזה היה משעשע, כי הם כאילו... חיכו לו כזה שיבוא לשדר את הגמר, או לא רצו לסודר את הגמר של בליזקון, של סטארקאפ 2, ביחד עם את החצי גמר של סטארקאפ 2, ביחד עם הגמר של הרסטון, אז כזה כתבו על הסטרים של סטארקאפ 2. כן. סטארקאפ 2 will resume after Artosis wins the הרסטון tournament. כן. Okay. והבנתי שהיה יותר מ-100,000 צופים בסטרים של הרסטון, בסי, שזה מטורף, כן? דרך אגב, בסטרימים של סטארקראפט 2 היה 150,000 בסי בסטרימים הטוויצ'יים בלבד, וכולנו יודעים שכולם ראו בסטרים לא של טוויץ' כי הוא לא היה לו לאג. כן. לראות הסטרים של טוויץ' שכן. כן, מעניין אם הם יוצאו מספרים, וזה מעניין. הם לא מוציאים מספרים, בליזרד, ממש. דושבגס? לגמרי דושבגס. דינגבץ. כן, גם דייוויד קים לגמרי עצבן מה שהוא עשה שם בפאנל של סטארקראפט 2, כאילו... לא, לא אהבתי את הפאנל של סטארקראפט 2 כך שראיתי, מה שראיתי, מה שקראתי יותר נכון. לא יודע, לא, נצטרך לקחת לליזקון הבא בשביל דיבורים על Legacy of the Floyd. כן.
וזהו, בואו נדבר על הנושא הבא, בואו נראה מה הוא. קלפים של WCS, מה יש להגיד על זה? הם נחמדים? לא! הקלף של ג'יידונג לא נראה טוב, ואף אחד מהאנשים שהתחננתי בפניהם לא הולך להביא לי אחד. אז מה אני עושה עכשיו? איך אני משיג קלף של ג'יידונג? ליבי, חברים. חברים, אין לי חברים, זה הבעיה. תכתוב בזה. בשביל זה אתה מפתח קשרים. תכתוב בטים ליקוויד, כולם יודעים שאתה פנבוי. אני כתבתי במקומות ה... אתה יודע, הרציניים. ואף אחד לא אמר לך? אמרתי, דברו איתי, יש לכם... זה, אף אחד לא דיבר. יש לכם ג'יידונגים טו טרייד? כן. קיצור, קלפים נחמדים. בלנס אפדייט, יאללה, הגיע הזמן לצעוק אחד על השני. בוא נדבר. בוא נדבר, מצאתי את זה באיבאי תוך דקה, כאילו תוך שנייה, סליחה. כמה כסף? סטארטינג ביד $14. מה, הם חיים בסרט? Two trading card packs, ג'יידונג ו-SOS. זאת אומרת packs? לא יודע, זה כנראה... זה cards, אם יודעים שזה ג'יידונג ו-SOS. אה, לא, כתוב כאן, the cards included R, ואז כאילו יש... האם הוא עושה שיפינג לישראל? אתה קונה את זה עכשיו? עוד $5 שיפינג לישראל. אני לא יכול לקנות את זה, זה פאקינג ביד. גניבה! אין בית נאו? וואו, יש כאן בית וואן, בית נאו על כל הקלפים ב-$100. אתה לא הולך לעשות זה, נכון? למה לא? אתה כן הולך לעשות זה. למה לא? זה בית נאו. זה הרבה דולרים. איבדתי היום יותר מזה. אז יאללה, תקנה. מה? $40 שיפינג לישראל? מה? מה? אין מצב שהוא רציני. מה $40? שיפינג לישראל. לא, אין מצב. נועם. זה פאקינג חבילה של קלפים. נועם. מה? נועם. קיצר, שמישהו יקנה לי WCS קארד. יוסי, איפה אתה? יוסי! נועם! יואו! היי! אין וידאו. יש וידאו. יש וידאו. אה, כתבת לי ב... יש או אין וידאו? מה קרה לאינטרנט שלך? לא יודע. אה, יש וידאו. אני רק רגע. כן, האינטרנט שלי הוא ככה ככה. אין וידאו. חזר. קיצר, אנחנו פה שוב. אתה צריך לעשות... עשית, בסדר. עשיתי את זה. מצוין. זה בגלל שדיברתי על לקנות משהו ב-$150. כן. קנית? דיברתי על לקנות. אוקיי. נראה טוב. טוב, נועם, תחשוב על זה עוד מעט. אם הקלף של ג'יידונג היה נראה איכשהו אחרת... כבר היה אצלי, כאילו, בדרך עליי. קיצר, יש בלנס אפדייט. יאללה, בוא נדבר, בלנס אפדייט. החבר'ה בבליזארד... אני אומר משהו, אתה אומר את הדעה שלך, אני אומר את הדעה שלך, אוקיי? מה? ככה. ככה. אוקיי? יאללה. אורקל, movement speed increase from 3.375 to 4, acceleration increase from 2 to 3. Units that borrow cloak while under the effects of revelation will once again be revealed after unborrowing or uncloaking. אחד ושתיים אחלה, לא מספיק מספיק טוב, צריך לעשות משהו אחר לגמרי שהוא יותר רלוונטי, וזה לגרום ליריעה שלה להיות יותר חכמה. אנשים היחידה זאת היא unpredictable micro, וצריך לטפל בזה. תראו את depth of micro בשביל להבין על מה אני מדבר. זה אחלה, אבל עדיין צריך לסדר את הבעיה היא. שמע, אנחנו... אורקל זה יחידה שהיא באמת, כאילו, היא עושה נזק הרגע בזמן מאוד מאוד מוגבל במשחק, וזהו. כאילו, בהתחלה כזה שיש 4 עד 5 מרינס, או מלכה אחת באקספנשן ולא במיין, או משהו כזה כזה, לא יודע. אבל PvP מן הסתם שזה PvP זה אוסם, כן? PvP זה משהו אחר לגמרי. אני חושב שזה טוב באופן כללי. אני חושב שאתם צריכים לתקן מה שאתה אמרת, אבל אני חושב שזה כבר... הכיוון הטוב, אני אוהב לראות אורקל במשחק, אני אוהב שהירו גורם להם לרקוד. כן, תקשיב, אתה ידעת ש... עכשיו מלא יחידות רוקדות? אני לא ידעתי את זה.
גם אני לא ידעתי, אף אחד לא ידע, זה די דיין התפוצץ, לא זוכר מי שידר, רק זה... קולוסוסים רקדו. הייתי בשוק, אתה ראית קולוסוס רוקד? לא, קולוסוסים זה גרוע, כן. לא, אבל יש הרבה דברים שלא ידעתי שרוקדים פתאום. הם היו צריכים שקולוסוס יעשה ברייקדנס. זה היה משהו. או, כאילו, איך קוראים לריקוד הזה שאתה רוקד מתחת לחבל נמוך כזה? לימבו. לימבו, זה היה מצחיק כזה, כאילו שהחלק העליון שלהם יורד. כן. כזה נכנסים מתחת למשהו. נחמד. כן. אוקיי, הנה שדרוגים יותר טובים, עברנו לטרן. Vehicle and ship weapon upgrades have been combined. בסדר, תשמע, הם העיפו את הפלייטינג מהמשחק בכלל של air weapons, כאילו הם לא רצו שיהיה פלייטינג, נראה לי זה היה רלוונטי בעיקר למאדרשיפ, כדי שהם, סליחה, לבטל קרוזרים, כדי שיהיה אפשר לחסל אותם גם עם דברים שהנדזק שלהם נמוך יותר, כאילו לא רק קורפטורים, אלא גם הידרות או מלכות יותר רלוונטי. וזה היה הגיוני, בערך כזה. גם זה סוג של הגיוני בערך כזה, כי הטרנים לא הולכים כל כך על אוויר כרגע, אז אולי זה יגרום לנו ללכת על אוויר יותר, כי זה יהיה קל יותר טרנזישן אחרי מק או משהו. לא יודע, זה סוג כזה של מהלך של בליזרד כזה אומרת, אוקיי, אנשים לא עושים את זה מספיק, אז בוא נעשה לזה בף קטן ונראה מה קורה. זה מה שאני חושב. אגב, מוסקו אומר שגם יש את הארמור אפגריד והוא גם משולב. מה יש את המה? יש ארמור אפגריד. יש ארמור אפגריד ל... מק גראונד, ואני לא חושב שהוא, אולי אני טועה לגמרי, אבל הוא לא משפיע על ה... זהו, עכשיו הוא כנראה עובד גם על הר. טוב, צריך לראות מה זה אומר. אוקיי, אני חושב שזה נחמד, ושזה לא יותר מדי משמעותי. אלא אם כן, פתאום יהיה איזשהו בילד שיותר מסתמך על, לא יודע, בנצ'יז. אני מושג. לא, זה יותר טרנזישן לדעתי מכל דבר. דרך אגב, בנצ'יז משודרגות זה פאקינג אופי. נכון. מה אתם עושים בזה? זה מעניין, כן. קיצור. Siege mode attack period decreased from 3.0 to 2.0. יענו, siege tankים יורים קצת יותר מהר. 10% יותר מהר. כן. זה ביחד עם ה-Widow Mine nerf, זה כאילו לפצות על זה. כן, ה-Widow Mine nerf אומר שהטילים של ה-Widow Mine פוגעים 40 נזק ברדיוס של עד 1.25, 20 בין 1.25 ל-1.5 ו-10 בין 1.5 ל-1.75. תראה, א', אני חושב שזה מצוין, בגלל שיותר מדי פעמים ראינו Widow Mine Hits מכריעים משחקים לגמרי לשני הצדדים, פאקינג פורג'י לדוגמה. זה זרגים שהם יותר טובים מטרנים מסוימים, הפסידו לטרנים מסוימים בגלל רנדומנס. כן. לגמרי. אז אתה יודע, אולי הם צריכים להסתכל על כל הפגיעה הזאת טיפה יותר טוב ולנסות להבין. אני רוצה לראות את הטנקים האלה, אני צריך לראות פרו גיימס עם הטנקים האלה. אמרנו שנשחק לפני שנשדר בשביל לראות איך זה, אבל לא הלך המחשב. כן, ואז המחשב שלי מת כרגיל. קיסור הזה. לא, אני מרוצה מהשאלה הזאת כללית. יו, איזה פיוק, יו, וואו. וואו, וואו. פאק. זה כאילו פיוק כזה שאחרי זה רועדות לך העיניים. זה פיוק כזה של כמה ימים בלי מחשב כזה. אה, רלוקס, אחרי זה מתפלאים למה אנשים רואים את החמש דקות הראשונות של הסרטון. אתה יכול ללכת לאכול תחת. פיזית זה לא בדיוק אפשרי. למה לא? זה כן, אבל... אתה אוכל תחת של תרנגולת בערך כל יום, אבל נמשיך הלאה. צריך להתאמץ. לא, תחת של אדם, התכוונתי. מה הבעיה? אותו דבר. לא, אתה לא מעניין אותך, לא מעניין אותך, אחי. אתה לא חייב להיות רעיל, כי זה אינטרנט, וכתוב... הוא רעיל, יוסי? רעיל? ככה היית אומר? דוד, או... אולי הוא פשוט לא חלק מהחבר. סנדוויץ'. קוקוס, אל תאכל לי את הכיסא. תודה רבה. תגבר, תבין שיקה. את זה לא היינו צריכים לראות, זה 18 קוס. ראיתם את זה. נכון. קוקוס, די. קיצור, טנקים יהיו מעניינים, אני רוצה לראות אותם. Roach Warren. The tunneling close upgrade now increases broad roach movement speed from 1.41 עד 2. מאוד מעניין אותי. תראה. חושב שיהיה מאוד משמעותי. כרגע, Roach Movement זה סוג של שדרוג כזה שאנחנו אף פעם, אף פעם, אף פעם, אף פעם, אף פעם לא רואים. כן. אלא אם כן, זה רק הולך על איזשהו All-in, cheesy לחלוטין כזה. אולי עכשיו זה יהיה טיפה יותר רלוונטי, אני לא חושב. לסטנדרט פליי התכוונתי, אני עדיין לא חושב שזה יהיה רלוונטי לסטנדרט פליי, אבל אולי זה יפתח את הדרך לעוד cheesy מעניינים, שזה תמיד מעניין ותמיד סבבה. לא, אתה לא חושב על כמה דברים. נו. כל הקטע של כרגע כל הקאונטרים של זרגים מתבססים על לינגים, נכון? זה הגיוני, יחידה מאוד מהירה, אבל אני רואה משחקים שכרגע זה יהיה עם רואוצ'ים בברור. נכון, בוא נזכיר לאנשים, מי שלא יודע, כשל
ב-Roaches יש את ה-Tunneling Close Upgrade, מעבר לזה שהם יכולים לזוז מתחת הקרקע, הריג'ן שלהם מתחת הקרקע הוא הרבה יותר מהיר. Mm-hmm. כאילו, הוא מהיר ברמה של קנון לא מורג אותה מספיק מהר או משהו כזה. זהו, אז אתה יודע, אפשר כאילו, וואו, הנה, יש לך 10 רוצ'ים תוך הבסיס, לא שמת לב. זה הרבה okay. יותר מלחיץ מ-10 לינגים. זה גם פי 2 סופלי, אבל עדיין. לא, בעצם זה פי 4. אבל עדיין, אני חושב שזה מגניב, ואני חושב שנראה דברים מעניינים עם זה, שהם לא רק עולים. כן, נקווה. טוב, יש לי דבר רציתי להגיד גם כן. תקשיבו, אנשים, 4GG, שחקן שעושה את המחייה שלו מסטארקאפ 2, עשה סטרימינג, ופתאום היה קוקוס. פיץ'. קוקוס, בואי נע. ו4GG? די, קוקוס. קוקוס לא. סורי, הוא הורס דברים רנדומליים, לא יודע מה הקטע שלו עכשיו. בגלל שאתה נותן לי תשומת לב במקום לו. כנראה, לגמרי. קיצר, 4GG עושה את מחייתו מסטארקראפט, יש פאץ', אתה יודע, זה עושה, הוא עושה סטרים למשחק, ואז יש פאץ' לקליינט שלו, ואז כאילו המשחק חוזר, והוא שואל, בזמן שזה עושה פאץ' לסטרים שלו, בזמן שזה עושה פאץ' לקליינט שלו, הוא שואל בסטרים צ'אט שלו, כאילו, הוא לא מדבר אנגלית כאילו כך ברמה, אז הוא כתב איזה כמה דברים כאלה, what did they do, what did they change, כאילו, לא היה לו שמץ של מושג מה קורה למעשה, מה הולך לקרות, וזה שינויים שהם היו מפורסמים כבר חודש או חודשיים, ובליזרד ביקשה מהשחקנים המקצוענים לשחק עליהם ולתת להם פידבק, וטוד ארגן במיוחד טורנירים למקצוענים על הפאץ' הזה, כאילו על הבאלנס אפדייט הזה שהיה צריך לצאת, והבחור הזה לא יודע מה הולך לצאת, והוא מסכם את השאלות שלו, פרוטוס גוט בפט, what is this shit? בלה בלה בלה, TVP, so ridiculous. כאילו, אפילו הוא לא יודע מה, כאילו, הצ'אט היה, אתה יודע, ברמה של סטרים צ'אט. כן. פרוטוס באף, טרה נרף, נו מור ווידו מיינד, כאילו, בוא תהיה רציני, אתה משחק טרה, נגזע שצריך את הבילדים הכי מעודקים, הכי הכל, תקרא את הדברים, תתאמן מראש על המפה, זה פאקינג מחייה שלך, כן? זה כאילו... מה אני אגיד לך? יוסי קם בבוקר, נוסע לעבודה, מבלה... זה רפרש. 10 שעות ביום בריפרשינג, ואז הוא בא הביתה אחרי זה, ואז הוא מנסה לחקור. נכון. איך לעשות ריפרש בצורה יותר רעילה? F5, קונטרול F5, אם עכשיו מייקרוסופט מוציא להוריד, פאץ' לווינדוס... להוריד אקסטנשן לכרום שעושה את זה שעושה לבד. שעושה ריפרש לבד. שאינטרוול שאני קובע לו. נכון. כמה קונברז'נס זה עד עכשיו, יוסי? אגב, אנחנו פושינג 200 עכשיו, בסך הכל. יפה מאוד. ואני די מרוצה, די מרוצה. נועם. כל הכבוד. לא, הם דוחפים, הם התחילו לדחוף יותר. כן? שמרה. שמרה, הם דוחפים חזק, אתה אומר. מאוד, דוחפים, דוחפים כמו חזק, שצריך, הם דוחפים. דוחפים חזק, וגם דוחפים איפה שהבן אדם לא רואה. מביאים לו את זה מאחור, וואו, מה שנקרא. וואו, הם דוחפו עד כדי כך חזק שיש לי שתי דפים. וואו. מה קורה כאן? זה חדש. מכה כמה שהם דוחפים אלה. אוקיי. אוקיי. פאקינג בבילון, הרסו לי את היום. שתבינו מה זה אנשים, הייתה באפסווינג. הייתה בפלוס 6%. ואז לא. לא, נועם. היי, נועם, נכון, אתה אוהב כסף? כן. לא. אנחנו הולכים לפטר שליש מהעובדים שלנו. ואתם יודעים איזה אומרים שהחברה אומרת שהיא מפטרת שליש מהעובדים שלה? בצ'אט שואלים, האם יבוא יום שתסבירו לנו מה אחר הזה אומר? לא. לא. אסור לכם לדעת. קשור לבאבילון אבל. ולכמה כסף אני מפסיד עליהם. Okay. מפטרים שליש מהעובדים שלהם, חברה ששווה 100 מיליון דולר או יותר, שליש מהעובדים שלהם, זה אומר שהם מעריכים שהביזנס שלהם יהיה קטן בשליש, לא, לפחות. לא, אנחנו, מה זה בשעה פלוס? לא נכון, אנחנו עוד לא הגענו לשעה, אמרנו שסיים עד 11. אבל לא התחלנו ב-10. התחלנו ב-10. נופ. הקובץ יכריע. טוב. קיצור, בוא רגע. סוף רגע. שבוע הזה יש הום סטורי קאפ. הום סטורי קאפ, בוא נדבר טיפה על הום סטורי קאפ, ואז אני אראה עם השאלות בסטרים ונענה עליהם ונלך. יאללה. ואז אני אלך שחקר אפסטון. תקשיבו אנשים, אם לא ראיתם בחיים שלכם הום סטורי קאפ, תראו את זה סוף שבוע הזה, לפחות לאיזה חצי שעה שעה. אני יודע שאתם אנשים עסוקים, אם לא ראיתם בחיים, תראו. אני באמת עסוק. אם ראיתם ואתם לא מביאים את הקטע, בסדר, לא נורא, אבל תראו. א', בגלל סגנון טורניר הזה, שהוא סגנון טורניר אחר לחלוטין. הכל בכיף, הכל באיזי, הכל רגוע. ב' כי אתם תראו את השחקנים שאתם אוהבים משדרים את המשחק, וזו חוויה משעשעת מתמיד. וג' כי זה פשוט מאוד עוד
אתה יודע, עוד סטארקראפט ברמה גבוהה לצפות. לא, אומרים גימל. מה זה גימל? לא אומרים גימל. מה? I'm just fucking with you, man. What the fuck? מתי אמרתי גימל? גימל? עכשיו. אוקיי, הבנתי. ופרי, זה עוד טורניר סטארקראפט טוב שיש בסוף שבוע בזמן שאתם צריכים לשבת בבית ולראות סטארקראפט ולצאת החוצה כחם מדי. פאקינג חורף, נובמבר, 30 מעלות בחוץ היום. בוכים איתי בעבודה להגביר את המזגן, להחליש את המזגן, פה נשים אותו לסכימה מעלות קבוע וזהו. יש נשים, והן באות, ואתה מה הכי מעצבן אותי? איך הן באות לעבודה, יוסי? המכנסיים שלהם יותר קצרות מהבוקסר שלי. החצאית של נועה הייתה יותר קצרה מהבוקסר שלי, לזה זה. יש בזה קצת. מה זה פה? ואז צריך להקטין את המזגן. יהיו קוריינים שיש את רוביה, כל מיני דברים. אמסי שם. הירו שם. ולהירו, אם הוא רוצה, יש לו אנגלית, סבבה. ואין קונטרול שם. ואין קונטרול שם, כמובן. יהיה מעניין מאוד, יהיה מעניין מאוד. ודימאגה שם, הכי טוב דימאגה. כמה זמן לא ראיתי דימאגה. החיוך של דימאגה כשהוא נצח או מפסיד. יש לי תמונה עם דימאגה, למי שלא יודע. תחפשו בפייסבוק שלי. יש תמונה עם סימבול, שהוא גם שם. הסיבה היחידה שהטורניר הזה הוא פרימייר בליקופדיה ולא מייג'ור, שזה כאילו רמחת פחות, זה כי יש לו קוואליפיירס. כי אנחנו אמרנו להם שאנחנו לא מקבלים טורנירים שהם אינבייט אונלי. אוקיי, אז עכשיו מה שאני עושה זה לעבור על הסטרים צ'אט מאז שראיתי אותו. אני אפתח גם את הסטרים. מתעלה מהבולבולים? איפה יש בולבולים? בסטרים צ'אט? יש בולבולים. למה? ואוהד אומר לו היי. היי. זה אוהד. יפה. היי, אין שאלות. אז אני אשאר, השאלה אם אני גזעני? לא. סתם, כולם כן. לה, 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 לה. תקה, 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 אני מישהו יודע איך קוראים לשיר ששרתי אותו. זה מעניין. תקה, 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 תקה. זה של הצבא, אדום נראה לי. כל הקטע הזה של לדבר על סטארקאפ, לשחק זה יותר כיף, לשחק זה לא כזה כיף, זה יותר אימון מאשר אשכרה ליהנות מהמשחק, כמו הולכת לחדר כושר, נדירים האנשים שנהנים מזה, סטארקאפ פילמס טיווי, יש לך נקודה, כל הכבוד. כי מישהו כתב, רילוקס 3, אולי תשחקו, אני יכול לחפור על המשחק, לא, אני לא טוב מספיק בשביל לשחק סטארקאפ. זה ריקוד הונגרי, תודה מייטי, איזה מלך אתה. מייטי זה משחק הזה שזה נשמע מייטי? מייטי דאק. כמו מייטי מקס? מייטי מקס. מעניין אותי. תעני על השאלה הזאת ואז אני אוכל להגיד להתראות. קוקוס, אל תאכל לי את האגודל. למה זה רעיון טוב? אני אוכל לך את היד? עשיתי זה פעם אחת. עכשיו מי השם אז? אתם מכנים לרקוד עם ביקיני בסוף הסטרים. מצטער להגיד, דרגון עשה טריידמק על המוב הזה בסטרים של טוויץ'. זה משחק הזה שנשמע מה איתי. ובמקרה זה גם דומה למה הייתי. יפה מאוד, יפה מאוד. אבו יו יו מן. זה גם מצחיק. נכון. זה לא אגודל, זה בוא, אני צודק, יסי. לכו, אתם עם ה... זה האגודל שלכם. אוקיי. טוב. לכו, תעשו דברים. קוקוס, בוא, בוא לפה, בוא תגיד שלום. חבר'ה, שם לתוכנית, תקשיב. תעלה. או... קוקוס, תסתכל על המצלמה. שב עליי! קוקוס אופי. קוקוס אופי זה חזק. קוקוס אופי. שזה השם של התוכנית, כי קוקוס החליט שזה השם של התוכנית בעצם. כן. או... קוקוס משדר עכשיו. נועם! קוקוס משדר עכשיו. נועם! לא, אי אפשר איתו, אני חייך... אל תאכל לי את האוזן. שב ותירגע. נועם. נועם, בוא נהיה רציניים שנייה, טוב? נועם. טרן אופי, טוב? יוסי אומר את זה כל הזמן. זה תמונה מבליזקון. טרן אופי. ג'יידון מסתכל לשמיים. טרן אופי! טוב, קוקוס, די. אתה חמוד, אבל אתה משגע אותי קצת היום. יוסי, אתה יודע שג'יידונג עשה סטרים השבוע הזה, ואני... 40-0. ואני לא ראיתי את הסטרים שלו? לא, הוא עשה 40-0 היום ב-US. לא מפתיע, נכון? בסדר, הוא התחיל, כי זה היה מהרגע שאתה מתחיל עם יוזר חדש כזה. ואז הוא היה מקום שני בדיוויז'ן שלו. כן, אני מראה עכשיו לסטרים תמונה של ג'יידונג, שהוא אמר משהו מאוד מאוד מצחיק בסטרים היום. ששחקן אחד שהוא שחקן לדעו בא ואמר לו... שף. We played before. You destroyed me.
ואז ג'יידן פשוט ענה לו, I destroy many. זה ממש ממש ממש. זה פשוט מה שהוא אמר לבן אדם. שב, שב, היי, שב קוקוס, פסיק כבר, מה הקטע שלך היום? אתה במחזור של כלבים בניים? כן. יש כזה דבר. הוא מטורף. ריינרס ריידרס, בוא נה, סטארקרפט פילמס טיווי, יש לו בחור רציני. ריינרס ריידרס? כן, ריינרס ריידרס. עם קוקוס וויטראסט, זה לא רע. משחקים עם קוקוס וסטארקרפט, נגיד מאדר קוקוס, סתם, לא. אבל קוקוס אקספן. במקום גייטווי, כאילו. בואו נחשוב את זה, נפתח את זה. קוקוס מיין. קוקוס טנק. קוקוס נורן. טוב. קוקוס סטוקר. לא, לא, אל תפסיק, אל תפסיק. אל תפסיק אותי. במקום מרין פשוט קוקוס. קוקוס סטוקר, טוב. טוב. קוקוס רש. קוקוס רש. טוב, מה זה קיצוצה ידע כיוון? קוקוס 9, לא. 9 קוקוס, הוא התכוון. כן, לא, כאילו די... 9 קוקוס, כאילו קוקוס לוסוס. זה יפה. קוקוס לוסוס. קוקוס לוסוס. קוקוס רש זה ממוחזר? יש כזה דבר? אולי מישהו כתב את זה בצ'אט. אוקיי. בלינק קוקוס. נו נו נו, קוקוסריאן אמולט? ניורל קוקוסייט? אנחנו. תזכירו לי מה זה קוקוס. קוקוס זה הדבר הזה שמפריע ליוסי חצי מתוכנית והורס אותה. טוב, אז נועם, אני... קוקוס זה הסיבה שנועם בילה לפחות 10 דקות בלהבריש את המכנסיים שלו אחרי שהוא חזר מהבית של יוסי. מה, מה? אל תנזוף בי! מה נזכר איתך? תקשיב, יש לו קטע עכשיו? הנה, אתה שומע את זה, נכון? לא ממש. הוא טיפה נוזף בי, אבל תקשיב, הוא תמיד נוזף בי. אני עולה איתו במדרגות, הנה, מה נראה לך? זה נביחה. לא, אבל הוא כאילו מחבר אותה אליי. לא, אני לא מלטף אותך, דו. זה לא, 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 אין מצב. לגמרי לא. הבנת שלא כדאי? שמע, אם יש קורלציה בין אנשים שאוהבים סטארקרפט לאנשים שאוהבים רדיט, צריך חתול בתוכנית הזאת גם כן. תקשיב, הוא גם משחק איתי. לבריאות. קיצור, כל פעם שאני עולה איתו במדרגות, אני משחרר אותו באמצע, ואז הוא עולה לבד, ואז, ותמיד כשהוא חוזר מטיול הוא מקבל אוכל, אז הוא כזה מסתכל עליי אחורה, וכאילו כועס עליי, הוא אמיתי. הוא עושה לי כזה, והנה ככה. בוא נסיים את זה לפני שהכלב שלי אוכל אותי. סבבה. אנשים, תודה שתפיתם, נא לכתוב בתגובות ב-VODs הצעות לשם לתוכנית, כי לא יצא שום דבר טוב מפה. יאללה ביי. ביי, קוקוס, די. די.